ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. קבבים עיראקים זה אומנות, זה מרקם מדהים, זה טעם מדהים. היום נלמד יחד איך מכינים קבבים עיראקים לצלייה על האש. אנחנו מתחילים. לריח טוב בכל המטבח מתחילים בקיצוץ דק של הכוסברה והפטרוזיליה. מגרדים את הבצל, סוחטים את הנוזלים ומוסיפים על הירק. קליפת לימון ומוסיפים לתערובת. ליצירת טעם מדהים לקציצות מוסיפים את התבלינים שמופיעים במתכון. קודשים את השום ומוסיפים לתערובת. מוסיפים שמן וסודה לשתייה. מכניסים את הבשר הטחון, צולים גמבה ופלפל חריף, מקלפים מהם את הקליפה, חותכים דק ומוסיפים לתערובת. מערבבים את התערובת לעיסה אחידה ומכניסים לקירור של חצי שעה. מתחילים להכין את הקציצות, הריח פשוט מטורף. אני הכנתי קציצות, אבל כמובן כל אחד יכול באיזה דרך שהוא רוצה, אולי שיפודים או משהו אחר. עכשיו רגע האמת, המנגל, מזל טוב לבת גבריאל.